אהלן, בוקר טוב לכולם. פרופסור אהרון, אנחנו צריכים אותך ככה כל פתיחה של התחרות להגיד לכל היזמים, זה אמרה בהחלט חדה. יצא לי השנה הכבוד להוביל את צוות בישטק, שהוא חוגג עשור. לא דבר מובן מאליו כל כך, שעשר שנים התחרות יזמות הזאת היא רצה. התחיל ברעיון ויוזמה של כמה סטודנטים, ופרופסור עוזי דהן לקח עליו את הפרויקט הזה והריץ אותו פה. וכבוד גדול, פרופסור עוזי, דרך אגב, בקורנל, צריך לחזור לקראת סוף שבוע, גם מקדם שם יזמות. חלק מהצוות של ביסטק זה שישה סטודנטים, ביניהם אני, שתי סטודנטים מהפקולטה להנדסה וניהול, אסף ושני, תומר אהרונוביץ', סטודנט בבן גוריון, גם נציגות שם, ושנה הבאה אנחנו מקווים שיתחיל את ה-MBA. איתי עושה מאסטרנט בפיזיקה, בוגר אווירונאוטיקה וחלל. וגלעד בר פה ממדמח. הצוות שלנו ואנחנו מקדמים ומריצים את ביסטק. אז מה קורה בעצם בביסטק, ככה למי שלא מכיר? ביסטק מתחילה כמו בכל שנה, הרשמה באזור דצמבר. דצמבר אנחנו בעצם מוצאים קול קורא לכל הסטודנטים בארץ ומזמינים אותם לבוא ולהירשם לביסטק. והאמרה שלנו היא ככה, אם אתה סטודנט ואתה יזם ואתה רוצה לקדם יזמות ואתה תוך כדי לימודים וזה דבר לא פשוט וקשה, אבל אתה רוצה להתחיל להתנסות, אז בוא אלינו לביסטק. אנחנו מקבלים בערך בכל שנה באזור ה-60 קבוצות שנרשמות. מתוך ה-60 קבוצות האלה אנחנו עושים סינונים ראשונים בעזרת מתנדבים נהדרים, שופטים גם מהאקדמיה, גם מעולם התעשייה, שעוזרים לתת עצות, ואנחנו גם נותנים את זה לקבוצות. מתוכם אנחנו בוחרים בערך כ-20 קבוצות שהמשיכו אותנו לשלב הבא, שלב ה-E-School. שלב ה-E-School זה השלב שהקבוצות שלנו בדיוק סיימו, כל הקבוצות שיציגו לכם היום. ובשלב הזה הם מקבלים בעצם את הטאצ' הראשוני, את ההערות הראשונות מהשותפים המדהימים של ביסטק. מה לעשות, הם מציגים בעצם את הפרויקט, מקבלים ככה פידבקים, לאן תתקדמו, מה עם המודל העסקי, מה לעשות איתו, איך להתקדם, חשבתם על זה, רציתם גם את זה. ובנוסף אנחנו נותנים להם סדנאות בכל התחומים, משפטיים, קניין רוחני, גם של המודל העסקי קצת נגיעות בזה. ובעצם לא מחייבים אותם, כי הם תוך כדי הלימודים והסמסטר המורכב, אז קשה להם, ואנחנו אומרים להם, בואו רק תגיעו, תתנסו. וככה תתאמו. אז ככה יש להם שלושה חודשים פחות או יותר, מינואר עד אזור התקופה של עכשיו, שבו הם ככה מתנסים ומתחילים לקבל את הרקע הראשוני, ואז הם מגיעים לחצי גמר שקרה לפני שבועיים פחות או יותר. בחצי גמר המשכנו עם כ-9 קבוצות, שה-9 קבוצות האלה יציגו בפניכם היום. קבוצות נהדרות מכל התחומים, מהקלינטק עד לאפליקציות, עד להארדוור. חבר'ה נהדרים, בסופו של דבר, בחצי גמר זה קצת קשה להגיד לקבוצות, אתה לא עברת, כי זה חבר'ה נהדרים וזה חבר'ה עם אמביציה, אבל בסופו של דבר יש משהו שעוד כדאי לפתח ולא מגובש, אז אנחנו נותנים להם, הם למדו עד עכשיו, אנחנו אומרים להם, אתם עוד לא מספיק מוכנים, תתגבשו ותתקדמו הלאה ותגיעו שנה הבאה, או שתמשיכו שלא במסגרת ביסטק. ביסטק זה תחרות, זה פלטפורמה. ולא גורל הסטארט-אפ שלכם, אנחנו פה לעזור כמה שאפשר. אז מה אנחנו בעצם שואפים לעשות כאן בביסטק ולהתקדם הלאה? זה הוויז'ן בעצם של ביסטק, שזה המוטו שאיתו אנחנו מתקדמים, וככה אני קיבלתי אותו כשנכנסתי לניהול, ואני מאוד מאמין בו. ואנחנו בעצם פלטפורמה תומכת, ואין אקוויטי, אין כלום. אנחנו באים לסטודנטים, ואני חוזר על זה ואומר, פשוט תבואו, בואו תנסו, לא יקרה כלום. לא תצליחו, תיפלו לקרית רכה, לא, אתם לא שמים כסף עדיין שלכם, רק את הזמן. הכי גרוע, תצאו עם עוד ניסיון. והדבר הזה עובד, ויש איזה הצלחות. התלבטתי אם לשים שקף של 6 חברות ככה מוכרות, או לשים לכם פה שקף עם ים בלוגויים. אמרתי, ניקח 6 ככה ונפרגן להם. בוגרי וזוכי ביסטק, ההשקעות בסך הקבוצות האלה עוברת ה-60 מיליון דולר. לייף בונד, שמפתחים דבקים ביולוגיים והם עם חברה ביוקנעם, ותכף הם רצים עם מוצר. פוליטאץ', שעשתה אקזיט של 30 מיליון דולר לקובידיאן. ווינדוורד, צוות חובלים נהדר, שזכה להשקעה לפני מספר חודשים מקרן א' של 5 מיליון. עושים ניטור ימי אחר אוניות. יבו קיבלו במרץ מקרן א' 3.6, והם מפתחים אפליקציה לשידור של לייב סטרימינג של HD. פיקסטר, אפליקציה לשיפור איכות התמונה וככה לעשות אתכם יותר יפים, כמו שנאמר.
שהוא באקסלרטור של מייקרוסופט, ובריזומטר ממש בוגרים טריים שלנו של שנה שעברה, שהם מצליחים מאוד יפה, כבר אחרי ההשקעות, ומצפים להם רק טוב. וסיפורי הצלחה, זה דברים שעובדים, אנחנו רק פה לעזור להם, אנחנו לא ה... אבל אנחנו עוד אבן בדרך שעוזרת להם לבנות את עצמם ולהתקדם הלאה, וככה אנחנו עוד רואים את עצמנו. כחלק מהתמיכה של ביסטק הלאה, וכחלק מהפרגון שלנו, אנחנו שומרים על קשר עם האלומני שלנו. אסף גז, פה במרכז, היה מצוות התחרות לפני שנים, שמר על קהילה, קשר מאוד טוב עם הקהילה בלוס אנג'לס, קהילה יהודית, פנו אליו, אמרו לו, תשמע, אנחנו עושים את כנס ה-Independence Day, יום העצמאות בלוס אנג'לס, אירוע גדול מאוד, עשרות אלפים מגיעים אליו, ואנחנו השנה עושים את זה בסימן חדשנות ועתידנות, ואנחנו רוצים את הסטארט-אפים של ישראל שיגיעו ויציגו. אסף אמר, יאללה, בואו, יש לנו פה את החבר'ה של ביסטק, חבר'ה מהטכניון, יזמים, וככה ארגנו להם וטסנו אותם ללוס אנג'לס, שם הם הציגו וזכו לאמרות טובות, ונפגשו עם משקיעים, וגם נתנו קצת גאווה יהודית וישראלית פה מארץ, לחבר'ה שלנו בארצות הברית. השנה הצוות שלנו גדל, 6 אנשים, זה צוות די גדול, ואמרנו, אנחנו מביאים יזמות לתוך הטכניון ולקדם גם ככה אג'נדה טכניונית וליצור ככה פה איזה באז. כשאני הגעתי לטכניון, אז אין ספק שככה הלימודים במכה עושים לך נוק כזה, ואתה משקיע את רוב זמנך בלימודים, ואתה חפש גם איזה ככה, לא יודע, איזה משהו אתגרי כזה, משהו קצת להכניס לך ספייס. אז הכנסנו את הדרים פקטורי. הדרים פקטורי בקצרה, אז באנו לחברות מהתעשייה, אמרנו להם, חבר'ה, בואו תאתגרו את הסטודנטים של הטכניון. הסטודנטים של הטכניון זה חבר'ה שכדאי וכיף לאתגר אותם. וככה החברות בעצם הביאו לנו אתגרים. מצטרפים לכם פה מספר אתגרים שהחברות הביאו. יש פה אתגרים יחסית כלליים שאפשר ככה להתגבש, יש פה אתגרים שוואלה, לא פשוטים בכלל, אבל אמרנו, בוא ננסה, בוא נתחיל מאיפשהו, בוא נרוץ על זה. אז אלביט, גיוון אימג'ינג, פיינל, ללי, מייקרוסופט ואלפה שטראוס נתנו לנו אתגרים ויש לנו כבר נרשמים. האירוע קורה ביום ראשון, הרשמה נסגרת ביום שבת, כל האתגרים נמצאים באתר של ביסטק ואפשר להירשם אליהם. וככה אמרנו, בוא נתחיל, בוא נרוץ עם זה. בוא נראה אם הסטודנטים מחבר אותם והם רוצים להתקדם עם זה ויאללה, נראה מה יצא מזה, אתם כמובן מוזמנים להגיע, להתרשם. אמרנו ככה אינסנטיב 1,000 שקל לכל זוכה ונקריא גם מקבוק פרו, מתנת אינטל, וככה נפרגן. כאשר המטרה האמיתית של זה לתת לסטודנט פה, וזו המטרה סופו של דבר, להתחבר אותו לתעשייה באופן קצת שונה, לא דרך להגיע ולתת קורות חיים, אלא בוא ככה להתחבר לתעשייה ככה עם איזה אתגר, וזה לא נועד, זה סופו של דבר, המטרה פה היא לא נועדה לתת לתעשייה פתרון, כאילו זה הערך המוסף, זה high risk high value, המטרה היא לתת לסטודנט ככה לאתגר אותו ושיגיע לתעשייה ולחבר אותו לתעשייה בדרך שיקח לעצמו איזה פרויקט ויתקדם איתו. אני לא הבאתי את התעשייה, לא מביאים אותם לכאן כדי שיפתרו להם ויגידו להם תודה סטודנט, וזה המטרה היא פה לחבר וליצור איזה משהו מדליק. וכמובן הזוכים, אנחנו רוצים שייכנסו לביסטיק 2015 לקדם אותם. לאן השאיפה שלנו קדימה ואנחנו מסתכלים קדימה. ביסטיק השנה בצד, אולי קצת מאוחר, אבל בטח שבמקום. נכנסה לשותפות עם ארגון הסטודנטים פה בטכניון, ואנחנו שמחים מאוד על השותפות הזאת ולהוביל איתם קדימה ולקבל עצות מהם ולעזור להם פה ביחד לקדם עוד יזמות פה בטכניון. ביחד עם מרכז ברוניצה, אנחנו שואפים פה לקדם יזמות, והשאיפה של הקידום יזמות הזה זה באמת שאיפה של לתת את הנגישות ולתת פה את התחושה שבוא תנסה. בוא תרגיש מה זה לקחת אתגר ולפתח איזה עסק או איזה רעיון, בוא גם תנסה את השלב הזה. אז זה ככה על ביסטק בקצרה, אני מודה לכם מאוד על ההזנה. אנחנו הולכים להציג לכם שני צוותים ראשונים מתוך 9, צוות סינרג'י ואחרי זה צוות סקריאן. כל המועמדים של ביסטק, כל הזה, יש להם סרטים כחולים, ככה שאם תרצו לשמוע או לדבר איתם לאחר מכן, הם ישבו בשולחן פה בחוץ, בהפסקות, הם ישמחו ככה לשמוע את עצותכם ואת מחשבותיכם. אז צוות סינרג'י, בהצלחה.